הזה של לפעול מתוך אי-תגובתיות זה מצב בעצם שהשקט שלא משתנה, אני מניחה שהוא יכול לתרום לזה, או במילים אחרות, איך מגיעים למצב כזה? ברגע שמסירים את התגובתיות, פעולה ללא תגובתיות או אחד עם המציאות, כל מה שזה זה רק הרמוניה. הרמוניה זה כמו להתגלש בלונה פארק, לונה גל, עם המים, בלי להתנגן, זה זורם, זה כיף, כמו שזה. למי שלא מפחד. ברגע שאתה מפחד, זה גם זורם. רק אתה חווה פחד. זה לא משנה את הזרימה. כן? אז זה להסיר את התגובתיות. כן, גם ראיתי שככל שאני מחוברת בקירוב לשקט הזה, אז יש פחות צורך להגיב למה שקורה. זאת אומרת, הפעולה היא מתוך בהירות, מתוך ריכוז מסוים, אבל לא מתוך תגובה למשהו. נכון. אז אני יכולה לזהות את זה. השקט לעולם לא בתגובה. הוא לא זז. והוא אחד עם הכל, רק השקט לבדו קיים. אז העבודה זה לראות איפה יש תגובתיות, או למחשבות על מה שקורה, או על מה ש... או לתחושות. בעצם אנחנו לעולם לא בתגובה לשום דבר, חוץ מתחושות ומחשבות. שזה מספיק. זהו, זה כל היקום. כל היקום נתפס החיצוני, הגשמי, בחמשת החושים, ורגש הוא תגובה פיזית למחשבה שמאמינים בגוף הפיזי, שגם נתפס דרך חמשת החושים, ואחרי זה זה תגובתיות למחשבות שלא אוהבים. כל מחשבה יכולה להיות נכונה או לא נכונה. מחשבה שהיא לא אמיתית, אין לה היפוך. היא לעולם לא נהפכת להיות אמיתית. כן. את חולמת בלילה, החלום נראה לגמרי אמיתי. כשאת מתעוררת מהחלום, ואת מגלה שהוא היה רק חלום, מבינה שהוא היה, אז הוא היה אמיתי או לא אמיתי? אפילו כשהאמן שהוא אמיתי, הוא היה אמיתי? כן, היה לי קטע אפילו. רגע, לא יכול להיות. כשהאמנתי שהוא אמיתי, הוא היה אמיתי. טוב, בדיעבד לא. זה רק היה נראה שזה אמיתי. אז הוא, אין לו היפוך. הוא רק לא אמיתי. מבינה? גם, כן, ברור שהוא נראה היה אמיתי עד שהתעוררת מהחלום והבנת שהוא לא היה אמיתי. אז בשום נקודה בזמן הוא לא היה באמת אמיתי, למרות שהוא נראה בחלום אמיתי. אין לו היפוך. הוא לא ממשי. ומחשבה נכונה יכולה להיות גם לא נכונה. לאחד היא נכונה, לאחד היא לא נכונה. מה זה מחשבה נכונה? אחד אומר לאכול אוכל בריא, זה מחשבות, נכון? הוא אומר בשבילו, המחשבות האלה נכונות. מישהו אחר יגיד, לאכול אוכל בריא, המחשבות האלה בכלל לא נכונות. הוא רוצה לאכול אוכל שומני, ואז הוא
וזה בשבילו מה שנכון. כל אחד שחושב את המחשבה הזאת, מה שהוא חושב לגבי המחשבה הוא צודק. רק לשניהם הן מחשבות דמיוניות, הן לא אמיתיות. זה ההבדל? זה ההבדל. את מבינה את ההבדל עכשיו? כן. לכן ככל שתתייחסו למחשבות שמופיעות בתוככם כחלום, אתם תראו שאין היפוך. אין לזה היפוך. זה פשוט לא אמיתי. ואז מה שנשאר, כשזה מגלה את עצמו, זה רק הדבר היחידי שהוא ממשי, שזה אתם עצמכם. שזה לא זז, זה לא משתנה, לא מושפע. תמיד חופשי. Yeah.